אוקיי, אז שלום חברים, חלק 2 של הפרק. היום אנחנו נהיה עם מסוק, כמו תמיד, כידוע, עם שוב פעם נאור בלקי, ומי שלא נרשם לערוץ שלו, לא חבר אמיתי. או גם לא צופה, אתם יודעים. היום אנחנו ברובלוקס, כידוע, המשחק הכי אהוב עלינו. אנחנו נמליך. נשמע את זה ככה, הכי טוב. תודו. היום נשיג 1,000,000 שקל. ואם לא, נאור הולך פה לחטוף משהו. נאור.